תרינו נורא, לגיבור שיחוך, כפפה שומר, תרחם תהרם, החמץ יתקתך. תמיד גובלם, חסין קדוש, חסין קדוש, ברוב תובך, נהל עדתך. יחיד, אתם מוזמנים להיכנס, תביאו את כל החבר'ה, את כל הישיבה, תנסו. ישיבה בעמידה. ושמעת כתבי יודע, תעלומות, אנא, ריבונו של עולם, מה בסך הכל ביקשנו ממך? תשיב אותו הביתה בשלום. קבל עינה עמך סגבנו, קרנו נורא, שבתנו קבל, ושמע זעקתנו יודע תעלומו. שכל אחד יש בו כבר מעשים ולא דיבורים על הערבות הדדית, והם כל אחד מהם יבוא לכאן וידבר על הערבות ההדדית שהוא היה רוצה. והראשונה שהיה לי כבוד להכיר בדרכים, אנחנו נעבוד ביחד, נאחד כוחות, כי המטרה שלנו זה אחדות, לייצר כוח גדול בעם שלנו שיוכל להשיב לחברה שלנו את שפיותה. הראשונה מהפורום לשוויון בנטל, זהבה, בבקשה. אני זהבה אלון,
חברת הנהלת הפורום לשוויון בנטל, אשת קצין ששרת שירות קרבי, אם לרבית ששרתה כמדריכת חי"ר, ולכפיר קצין מילואים בהנדסה קרבית, איני מדליקה משואה זאת עד לביטול האפליה המתמשכת בנטל הגיוס הצבאי והאזרחי והפיכתו לתפקידו ושליחותו רק של מחצית העם, בעוד חלק גדול מהעם יושב בבטחה בחסות הממשלה ולא נוטל חלק בנטל השירות. הפגיעה הקשה בעקרון הערבות ההדדית השכיחה ממקבלי ההחלטות גם את העובדה שגלעד שליט לא השתמט מחובת השירות, ובמסגרת זו נפל בשבי וממתין יחד עם כל עם ישראל למימוש עקרון הנעלה של הערבות ההדדית. התנהלות זו מפקיעה את עקרון היסוד של המדינה, מחרסמת ביסודות הדמוקרטיה ופוגעת פגיעה אנושה בחוסן החברתי והביטחוני של מדינת ישראל. אנו קוראים בזאת לממשלת ישראל לפעול באופן מיידי כדי להביא לביטול העוולות ולהגן בחקיקה ברורה ומפורשת שתביא לשילובם המלא של כל אזרחי ישראל ללא יוצא מן הכלל בשירות למדינה ולתפארת מדינת ישראל. מאיפה אתה, ערוץ 10? כן. עכשיו שאל אותי הצלם מערוץ 10 בשקף, מתי אתם מדליקים? אנחנו לא מדליקים. לא מדליקים. היום אנחנו ביום חזור. תודה רבה. רצית אש, רצית. אנחנו לא מדליקים, כי אנחנו עושים למען הערבות ההדדית כל השנה. אנחנו לא צריכים להדליק משואה ולהגיד ערבות הדדית. יש פה אנשים שעושים אחד אחד. אתם יודעים מה הזכות הכי גדולה? ב-2008, הצטרפתי למאבק הנכים, ושלושה חודשים הייתי איתם פה, באוהל, מול השר הרצוג. אמרתי לחברים שלי הנכים, על הגלגלים, אתם ממשיכים איתי במאבק למען החברה הישראלית. והם המשיכו איתי, וזו הדוגמה לאחדות. ככה אתם מכירים את ציפי. ציפי והחברים, מאז שהמאבק שהרבה חברים הצטרפו והבינו שזה לא מאבק סקטוריאלי רק למען גוף כזה או אחר, אנחנו כולנו, ערבות הדדית, חייבים לייצר פה חברה שפויה יותר. ומה השגתי באותו, מאותה פעולה מול השר הרצוג? השגתי חברים מדהימים.